היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הגעתי ל-3,000 רשומים, ואני כרגיל נורא מתרגשת. אני לא צריכה להסביר לכם את זה כבר, אני כבר לא צריכה להגיד כמה פעמים אני מודה לכם, כי זה הרי ברור שזה יהיה 1,9,572 פעמים. תודה, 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 תודה. בקיצור, אז חשבתי, וואלה, אתם כל הזמן מבקשות ממני שאני אעשה את הסרטון הזה, ואני כל הזמן מעכבת את זה, ופשוט הגיע הזמן, לא? אז משום שזה אחד הסרטונים הכי מבוקשים, וסרטון שבכללי ביוטיוב אנשים מאוד אוהבים לראות אותו, אני עומדת לעשות לכם את הסרטון אוסף סלש קולקציית האיפור שלי. אני רק חייבת להזהיר שהסרטון הזה לא נועד להשביץ בכלל. את האמת שאני לא כל כך מתה להראות את האיפור שלי, כי א', לפי דעתי אין לי הרבה איפור, וגם אין לי קצת איפור. אני חושבת שכמות האיפור שיש לי מספיקה לי, אני לא רוצה יותר מזה. יש בנות אולי שיחשבו שזה הרבה, יש בנות שאולי יחשבו שזה קצת. לפי דעתי זה, כמות האיפור שיש לי לא אופיינית לשאר הבנות ביוטיוב, שלכולם יש מלן תלפים, ופתאום באה אליכם ילדה מוזרה וקטנה ואומרת לכם, תראו, יש לי לא הרבה. גם אתם תראו שיש לי איפור שהוא מחברות איכותיות, היי-אנד, וגם יש לי איפור מאוד מאוד זול מלואו פרדקט, או איך אומרים את זה? דרג סטור, כן. מי שמבינה בזה, אז כן. את האיפור שלי אני בעצם מאחסנת בסלסלאות קטנות, ואני מכניסה את הכל לשתי מגירות שאתם כבר עומדים לראות. אז באמת בבקשה, בלי תגובות שנאה, אני באמת לא מנסה להשוויץ, ואת האמת שלפי דעתי אין לי במה להשוויץ. אז אם אתם פותחים את הארון שלי, אתם יכולים לראות שבשתי המגירות האלה אני בעצם מאחסנת את האיפור שלי. אלה שתי המגירות הראשונות. במגירה הראשונה אתם יכולים למצוא פה את כל הפלטות שלי, את כל הצלליות, הסמקים, בעצם הדברים לעיניים וללחיים. אז פה יש לי פלטה של ג'ייד, שאתם בטח מכירים אותה מהרבה סרטונים שלי. וכן, אני אסגור, אני אעבור אחד אחד כי אין לי הרבה. פה יש את הפלטה של קרליין, נכנס לזה ופותחים אותה. הנה, כן. ופה יש את הפלטה של פנינה רוזנבלום, זה ברונזר, זה צללית לגוף, לעיניים, לפנים, פלט הצלליות של קלריון, מטופ ליידי, מואה, מפארן, יש פה גם צללית קרם מביוטיקר, מה עוד? זה ממקס פקטור, מייבילין, קרליין, קלווין קליין, זה צללית סגולה כזאת. כן. זה גם מפנינה רוזנבלום, זה סומק. פה יש סומק מביוטיקר. זה, פה יש את שני הברונזרים המפורסמים של ביוטיקר. וכן, סך הכל זאת המגירה הראשונה. במגירה השנייה, ובעצם האחרונה, אתם יכולים למצוא את שאר הדברים לפנים. אז כאן יש לי את המעגלי ריסים שלי, ופה יש לי את כל המאסקרות, יש לי פה מייבילין, רבלון, מייקאפ פוראבר, ביוטיקר, גאיה, מה עוד? יש לי פה גם עפרונות לעיניים, מלייף,
מביוטי קר, ממייבילין, יש לי פה גם אייליינר. בעצם פה יש את כל הדברים לעיניים, שזה מסקרות, אפרונות לעיניים, ואייליינר, ואם שכחתי פה משהו, לא שכחתי כלום. פה יש עוד מסקרה של Wet n Wild שעדיין לא פתחתי. פה זה סתם משהו שאני מכינה איתו כל מיני שפתונים, צלליות, על הערף. ופה זה הדברים לפנים, בעצם המייקאפ. יש לי פה מייקאפ, דמי מייקאפ של סבוקלם. זה המייקאפ מרימל. זה הפודרה, סטי מט של גם רימל. זה הסיסי קרים מאולי. אולי, כן. זה פריימר לפנים. זה מייקאפ מחברה לא כל כך מוכרת, קולור מאט. טוב, זה קונסילר מקיקו, מילאנו. זה הפריימר לעיניים מרבלון. וזה הקונסילר של קרליין. ובסלסלה הזאת בעצם יש לי את כל השפתונים סלש האודמים. יש לי הכל מהכל, יש לי ביוטי קר, NYC, Wet n Wild, ליפסמאקר, מהסופר פארם יש לי, יש לי מייבילין, לובלו, מקרליין, מה עוד, לוריאל. אז כן, עשיתי פה בלגן חמור. ובמגירה האחרונה יש לי פה את כל הליפ גלוסים, או כל מיני דברים לחוטיים. זה, שתי המגירות האלה די דומות. אז יש לי פה, כמו שאתם רואים, וזלין, מרבלון יש לי, ללין, ליפסמאקר, חברות לא מוכרות כמו המינרז הזה, או איך שקוראים לזה. יש לי פה מגאיה, מביוטי קר, מ-Wet n Wild, מלובלו, מלייף. ופה אני שמה את העיפרון לגבות שלי מביוטי קר, שאני מסרקת איתו את הגבות, כן. אז, אופסי דופסי. וכן, אז סך הכל, כל זה מה שיש לי במגירה השנייה, וזהו. טוב, אז זהו, זה סוף הסרטון. אני מקווה שנהנתם. אם לא נהנתם, אז... אז שיהיה לכם יום נפלא, משגע, מהמם, מלהיב, מרהיב, מרנין, כן. להתראות.